אינטל היא פרטנר עולמי של התנועה האולימפית. השאיפה שלנו להביא חדשנות טכנולוגית לעולמות האולימפיים והפרלימפיים כדי לשפר את החוויות של כל המשתתפים. האקסטרה דום זה כיפה גיאודזית שמאפשרת הקרנה ב-360 מעלות. באמת רואים שיש פה איזה משהו מעניין, משהו מסקרן. להיכנס ופתאום לראות הכל ב-360 זה מדהים. חוויה אימרסיבית שמשלבת גם תנועה וגם חוויה עם החושים, ובנוסף היא אינטראקטיבית. אנחנו קולטים את דפוסי התנהגות מי שנמצא בתוך הכיפה. אם הבן אדם חייך, אם האדם עשה איזו תנועה מסוימת, זה משפיע על הוידאו עצמו. המטרה העמוקה של הפרויקט הזה, לבוא ולהנגיש את הטכנולוגיות גם לאנשים שהם לא טכנולוגיים. אפשר לקחת את מה שאנחנו עושים בכיפה כדי להעביר חומר בצורה יותר סוחפת. דוגמה, לומדים מדעים על התא, אז יהיה אפשר לדמות את התא בפנים. אנשים שנכנסים לפה מרכשו את התוכן בצורה חווייתית יותר. פניתי לקבוצת קשרי החוץ של ישראל, הזמנתי אותם לחדש, והם באו עם הרעיון המדהים הזה של האקסטרה דום שנמצא מאחוריי. פרויקט הדגל שאיתו התחלנו, לתת את החוויה של ענף הספורט בובסלייד. We get asked a lot, like, what is bobsleigh? You're flying down the mountain with your chin just inches off the ice, no breaks, experiencing 5Gs, it's super fun. בזכות המיזם נחשפתי לענף הספורט הזה. האנשים שהתנסו בזה יחוו את המהירות של ג'ורג'ינה חובה. Dome gives a platform to encourage others to go out and try new things, try new sports. אני מאוד גאה להיות בפרויקט הזה. It's a fantastic platform for young people to grow. להשתתף במיזם זה דרך לעשות משהו שהוא מעשיר בכלים, בידע, בחברים. ושנרים אקסטרה דום קולוסלי בפריז ב-2024.